שלום, מכון תורה ואהבה מגיש לכם השנה את הסליחות לימים הנוראים, לימי אלול ועשרת ימי תשובה. This is מכון תורה ואהבה presenting the סליחות for אלול and the 10 days of penitence for this year. בן אדם המלך נרדם, אקום אקרא בתחנונים, שפוך שיחה דראש סליחה, מאדון האדונים, רחץ אותה ואל תאכל, בטרם ימים פונים, אומר ערוץ לעזרה, לפני שוכן המעונים ומפשע וגם רשע ברח ופחד מאסונים ענה שעש עמך יודעי ישראל נאמנים לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים עמוד כגבר והתגבר להתוודות על חטאים יעל דרוש וכובד ראש לכפר על פשעים כי לעולם לא נעלם ממנו נפלאים בכל מאמר אשר יאמר לפניו אם נקראים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים מה נתונן ומה נאמר מה נדבר ומה נצטדק נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך כי מניחה פשוטה לקבל שווים שווים אליך וחולב שמעתם לקבל ברחמך ברחמך רבימנו לפניך כדי לי מוחלשי נפגנו דלתך תנדרה נפגנו רחום וחנון עד השיבנו לך מלפניך מלפניך מלכנו רקם עד השיבנו כי אתה שומע עוד אפילה שומע עוד אפילה עדיך כל בשר יבואו, שומע תחינה, אליך כל הרוחות יבואו, יבואו אליך הרוחות, וכל הנשמה, הנשמה לך והגוף בעולך, חוסה על עמלך, הנשמה לך והגוף בעולך, צור אשר אין דומה לך, חוסה על עמלך, הנשמה לך והגוף בעולך, אדוני יעשה למען שמך, אתנו על שמך, אדוני יעשה למען שמך, בעבור שמך, כמלך חנון ורחום שמך, שמך נקרא עלינו, אדוני אלוהינו, שמך נקרא בקרבנו, אל תניחנו אדוני אלוהינו, אלוהינו בושו מעשינו, ונכללנו בעוונותינו, אין לנו פה להשיב, ולא מצח להרים ראש, כי רבו משבת לך חטאנו, חטאנו עם אבותינו, העבינו וישענו, מנו מנו בנך אדוני אלוהינו, מה נדבר ומה נצטדק, מה נאמר לפניך בשם ברום, ומה נספר לפניך שוכן שחגים, הלא הנסתרות והנגלות, אתה יודע חסי העולם, ותעלומו עשית כל חי, אתה חופש כל חזרי ועדינו, איך אלא ובלב, את דבר נעלם ממך, ונישא מנגד עיניך, אם עברנו אנו ובאנו, אדוני עשה למען שמך, אם עוונות תשמור יח, אדוני מי יעמוד, כמך עשה סליחה, למען תברא, כי עימך בכל חיים, באורך נראה אור. כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים, תחנו לבניך כעל רחמך הרבים. למענך אלוהי, רצה עם לך שיחל לחלות פניך. במעמד השחר, אדוני הקשיבה, ועשה עד תאכל. למענך אלוהי דלם עם עצולותיה צבע ראש ולען
בבית הנודם ושיבי ים, ושורה לחצם ועוני ים, ועל התפל למריים, ועד עוזה לשמם, בתפילת השחר אדוני הקשיבה, ועשה עד אחר למענך אלוהי, ועשה לטוב האות, וחון נפשות עצובות, למי שעשה מאות, וקבץ נידחים, פזורים בכל הפאות, אשר מרוב תלאות, עורה מאוד שחר אדוני הקשיבה, ועשה אל תאחר, למענך אלוהי, ימורה חמך, וממעון שמך, שמא כל עמך, סובלי אפך, כתבך וזעמך, ומן נשוא אימך, ליבה מאוד שחר אחר אדוני הקשיבה, ועשה אל תאחר למענך אלוהי. דליך תרחם ושמחם מגונם, ובעצתך תנחם ואבלי חסדך, וחוסנה ורחם עמוסים מבטן, ומרחם משחר אדוני הקשיבה, ועשה אל תאחר אדוני שמע, אדוני סלחם, אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר למענך אלוהי, כי שמך נקרא עליך ורמך שמנו עבור אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם, שבט יהודה בתוכה קופצה, האישה גריה ביער, מקווים לשמועתך אבות ובנים, העניים והאביונים, עמוד בפרץ בליה לשחוק, למה אדוני תעמוד ברחוק, יונתך אשר מבית הגיעה, יושב הקרובים מופיעה, הבה לנו עזר מצר, היד אדוני תקצר, חדש ימינו בגלות ישן, עורן למה תישן, זכור בני רבי אסון הערב, וזר לא יקרב עליהם, כצניח דם, גלה לגלמודה, שמח ציון דרגל לבנות יהודה, שבעתנו תעלה לשמי מרומים, אל מלך יושב על כיסא רחמים, אל מלך יושב על כיסא רחמים, ומתנהג בחסידות, מוחל עוונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מרבה מעילה לעתאים, וסליחה לפושעים, עוד צדקות עם כל בשר ורוח, לא חרעתם להם גומל אל. הורתנו לומר מידו של עשרה, זכרו לנו היום בריא עשרה. כמו שהודעת לענה מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון אל חפיים ורב חסד ואמת נושא חסד לאלפים נושא עוון הפשע וחטא ונקב בדין ויעבור רחמנא יתקלן כמד יצחק עקדה בדין ויעבור רחמנא יתקלן כמד יעקב שלמה בדין ויעבור רחמנא יתקלן כמד משה נביאה בדין ויעבור רחמנא יתקלן כמד אהרון כהנא בדין ויעבור רחמנא יתקלן כזכות את יוסף צדיקה
בדין ויעבור חמנה, התקלל כן בית דוד מלכה משיחה, בדין ויעבור רחמנה, התקלל כאמת לפני חסקנה, בדין ויעבור רחמנה, התקלל זה לא יודע שומר מלכה, בדין ויעבור רחמנה, רמי מנך ועצמך פולקנך, בדין ויעבור רחמנה, בחיסופי הפי נתנה למכרי קמך, רחם עלן, בדין ויעבור רחמנה גלי גמרותה ופלוקלן, בדין ויעבור רחמנה, דינן אבק לנורא, בדין ויעבור רחמנה, דינא דחיית וגזור עלן, בדין ויעבור רחמנה, הדרך שבי עלן, בדין ויעבור רחמנה, ולאל תתברע כעובדנה בשין מינן, בדין ויעבור רחמנה, זיווח אשרי עלן, בדין ויעבור רחמנה, זכבן חפש לן, בדין ויעבור רחמנה, חשוב עלן תביבן, בדין ויעבור רחמנה, תביבן סגן הייתי עלן, בדין ויעבור רחמנה, התגלגלו רחמך עלן, בדין ויעבור בעשרת ימי תשובה מוסיפים. רחמנה, כתבינן בספרת החיי, בדין ויעבור, רחמנה, כתבינן בספרת רחמי, בדין ויעבור, רחמנה, כתבינן בספרת הצדיקי וחסידי, בדין ויעבור רחמנה, כתבינן בספרת ישרי ותמימי, בדין ויעבור רחמנה, כתבינן בספרת פרנסת תתפתח וזונה תווי, בדין ויעבור, עד כאן. רחמנה, כבוש חמתה ולוגזה מינן, בדין ויעבור רחמנה, לא תעבד גמיר עלן, בדין ויעבור רחמנה, מחול ושבוק לחובים ולעביין, בדין ויעבור רחמנה, נהור טובה חנן עלן, בדין ויעבור רחמנה, סעיד וסמיך אבלן, בדין ויעבור רחמנה, עבד עימנה אתה לטב, בדין ויעבור רחמנה, פתח שמיה לצלוטין, בדין ויעבור רחמנה, צל אותו נקבל ברעבה, בדין ויעבור רחמנה, קבל צלוטין ובעותין בעידן העקטין, בדין ויעבור רחמנה, רחם על נשמתין, בדין ויעבור רחמנה, שתה תבתא איתי עלן, בדין ויעבור רחמנה תומר וגזך, בדין ויעבור רחמנה ונדרך מלחמה, בדין ויעבור, ויעבור אדוני על פנה ויקרא אדוני, אדוני אל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד ואמת נוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקה וסלחתה וחטאתנו ונחלתנו אנשי אמונה עבדו באים בכל מעשיהם גיבורים לעמוד הפרץ דוחים את הגזרות היו לנו לחום זעם זועחים אפלה חשם חמא עשו בשבעם טרם כרוך עניתם יודעים לעתור רצות כי אברי חמת למענם לא ישיבו את הפנים רקם, מרוב עברנו עבדנו, נעשומנו וחטאינו, שמו ימנים נוחות, עזבו אותנו להנחות, פסוק עוד דרי גדר, צומתו ומשים וחמה, קמים בפרץ עין, ראויים לרזותך הפסו, שותנו בארבע בינות, תרופה לא מצאנו, שמנו אליך בבושת פנינו, לשחר החל בעצל יחתנו, אל מלך יושב על כיסא רחמים, ומתנהג בחסידות, מוחל עוונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מלביע על העטאים, וסליחה על הפושעים, עוד צדקות יקרו בשר ורוח, לא חרעתם להם גומל. אל, הורתנו לומר מידו 13, זכור לנו היום ברית 13, כמו שהודעת לעלה מקדם, וכן כתוב בתורתך. וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני, אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ונפש וחטא ונקה,
سرحت على حتاتين ونحرتان تمان من عود تجاج قوحين ومتصنود شعروا على موت شفان وعد عفار رحوم قاقي مدتين قيش عوري قوري ونحن צעקנו מבינו חטאנו, בדל טוב ועכש ליבנו. עליון רחמך מעולם, שני חי מחי, ניחם על הרעה, בדגל אפי חסד. לא תתעלה בעיתות כאל, כי בצרה גדולה אנחנו. יוודע לעני הכל, טובך וחסך עמנו. חטאו בשטן ואל ישנה עלינו, זעום בו וידום, ויעמוד מליסור לצדקנו, הוא יגיד יושענו. דרך אחר הלכו וחנון, גילית לנאמן בית, בבקשו אז מלפניך, אמונתך הודעת לו, אל מלך יושב על כיסא רחמים, ומתנהג בחסידות, מוחל עוונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מלא מעילה לחטאים, וסליחה לפושעים, עושה צדקות עם כל בשר ורוח, לא חרעתם להם גומל, אל... הורתנו לומר בידו 13, זכור לנו היום בן 13. כמו שהודעת לי על המקדם, כן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני, על פניו ויקרא אדוני. אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון נפש וחטא ונקה. סלחת לנו חטאתנו ונחלתנו, אלוהינו ולאבותינו. אל תעשה עמנו חלה, תוחז ידיך במשפט, ובוא דורך נגדך, שבנו מסביבך אל תמח. גישך לעקור מוסר, רחמך יקדם ולוחזיך, תלות מעשים בשוריך, קלם צדק מלך. עולנו וזעקנו לך, צו ישועתנו במפגיע, ונשים שבותה עולתם, פתח חברי כי שממו. זכור נעמת, עלו לא תשכח מזרעו, חותם תעודת עתיר, סודך עשים בלימודיך, טבור הגן הסל, נעל יחסר המזל. יא, דעת ישראל אשר ידעוך, וכן את הגויים אשר לא ידעוך, כי נשים לביצעון, לכודים אסירי התכוון. ריבונו של עולם, נתבדי עליי ועוד קרות וחמורות בלילה לסוף השמורות. יוצא על הדבר אשר להתעולל, שומר מאמין על השומר מאמילל. טיפים יעלה לחתו יאותו, ויום הלילה לא ישבותו. ושאר איברי לעשות הרע בעיניך יתלחשו, כל היום וכל לילה תמיד לא יחשו. ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה. מי ייתן ואסחה בכל לילה מיתתי, בדמעתי ארשי אמשה. אולי אשמע כל בכי נורא עלילה, יום צעקתי בלילה. אכרה יומה וערים כל יד פשעי ומעלי, ולילה ולא דומיה לי. מצד חטאי אני מזכיר לבני צופה עתידות, לילה קום להודות. ועדי על יפה שעי וזוני, הלילה הזה לאדוני. חטאתי הודיעך, ועודי לא חסידי אמרתי, עודי על יפה שעי אדוני, ואתה נשא דעבון, חטאתי סלע, מכסה יפה שעי ולא יצליח, ומודה ועוזב ירוחם. אשמנו, בגדנו, נזלנו, דיברנו מלשון הרע, עיווינו, והכשענו, זדנו, חמסנו, נפלנו שמורה, יעצנו עצות רעות, כזבנו, לעצנו, מרדנו, ניאטנו, שרמנו, עבינו, פשענו, צרמנו, קשינו עורף, רשענו, שחטנו, תיעבנו, טענו, תיעתנו, ושרנו דרך דברים לא שווה לנו, ותצדיק על כל הבא עלינו, כמד עשית, ואנחנו הכשענו. אשמנו מכל עם, בור מכל גוי, גלה ממנו משוש, דבר ליבנו חטאינו, וחבל לבנו, ונפרע פרנו, זבול מקדשנו, חרב בעווננו, תירתנו הייתה לשמה, יפי אדמתנו לזרים, כוחנו לנוכרים,
لعينين وعينه ممشى غمر دمانه نتن علم علينو سبانو على شخمانو عبدي ما شنوبانو فرقا ميدم צרות רבות סבבונו, קרענו כוונה אלוהינו, רחקת מבעוונינו, שבנו מאחריך, קיינו חצון ועבדנו, ועדיין לא שבנו מדייתנו, ויכנעס פנינו, ונקשע עורפנו, לומר לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו, צדיקים אנחנו, ולא חטאנו. אדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, כי חטאנו לו, לאדוני אלוהינו, הרחמים והסליחות, כי מרדנו בו. על יד אשר עלינו חטאת, אשר נועלנו ואשר חטאנו, חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אלה מעלה אומרים, אדוני אדוננו, בחני סגולה עוני ואומרים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. גלגלי מעלה אומרים, אדוני אדוננו, בעולי סגולה עוני ואומרים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם הבית. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם הבית. בטרם שחקים מלאכים נפתחו, אדוני מלך, ועד לא מאורות זרחו, אדוני מלך, וארץ כבגד עם לב השמיים כעשה נמלחו, אדוני מלוך לעולם הבית. ועד לא עשה ארץ וחוצות, אדוני מלך, ובאחינו יצורים עלי ארצות, אדוני מלך, ועד יכבד עמוסים מארבע תפוצות, אדוני מלוך לעולם ועד. מיוחד וישעיה, הוא היה בו ובו יהיה, הוא מביט ומחיה לפניו ונוצר ואחריו לא יהיה. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש בנו השם הוא, כי גדול מעל שמיים חסדך ועד שחק ימיתך, כי גדול אתה ועושה נמלאת אלוהים לבדיך, לקדושה שמך עושה ולא לנו, לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך אתן כבוד על חסדך על עמיתך. למה יאמרו הגויים אין האלוהים ואלוהינו בשמיים? אחד אלוהינו בשמיים, עדות בכל יום פעמיים, חי וקיים הוא, מלא רחמים הוא, מלא זכיות הוא, כל אשר עבד עשה בשמיים וארץ. אין יאמר לו מה תעשה במדבר, כי הכל מעשה ידיו. אלוהינו שבשמיים, שמע קולנו וקבל תפילתנו ברצון. אלוהינו שבשמיים, אל תאבדנו באורך גלותנו, אבד כל הקמע עלינו לרעה. ברך את לחמנו ואת מימנו, בשרנו בשורות טובות, בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אלוהינו שבשמיים, גזרו עלינו גזרות טובות, גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. אלוהינו שבשמיים, דרשנו וימצא לנו, דרוש דמנו ויד חמנו. אלוהינו שבשמיים, יעתר לנו ובכל יום בתפילתנו, החזירנו מתשובה שלמה לפניך. אלוהינו שבשמיים, ואל תמישנו מסברנו, ונכלה ואתה תעננו. אלוהינו שבשמיים, זוכרנו בזכרותו מלפניך, זכנו בדיננו. אלוהינו שבשמיים, חמול עלינו ועל תפל מעלול עלינו, חוז ורחם עלינו. אלוהינו שבשמיים, תארנו מעווננו, תארנו מתומותינו. אלוהינו שבשמיים, אמונה רחמך עלינו. אלוהינו שבשמיים, כותבנו בספר חיים טובים, כותבנו בספר צדיקים וחסידים, כותבנו בספר ישרים ותמימים, כותבנו בספר זכיות,
כותבנו בספר מזונות ופרנסה טובה, כותבנו בספר מחילה ושיחה וכפרה, כותבנו בספר גמולה וישועה, אלוהינו שבשמיים, כבושת כובשנו, כלל תעש עמנו, אלוהינו שבשמיים, למענה חסינו למעננו, לחזד לא חצינו, לחמד לא חמנו, אלוהינו שבשמיים, מלא משנות ליבנו לטובה לעבודתך, אלוהינו שבשמיים, נחום את נחמתנו, אלוהינו שבשמיים, סמוך את נפילתנו, סמוך את סוכת דוד הנופלת, אלוהינו שבשמיים, ענה את עתירתנו, עלינו ביום קוראנו, ענה מעננו, אלוהינו שבשמיים, ביתנו מדי כל אויבינו, ביתנו מדי ישראלנו הרע, אלוהינו בשמיים, צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו משפטיך, אלוהינו שבשמיים, קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך, אלוהינו בשמיים, ריבה ריבנו וגלנו, ראה בעוני עמך ישראל, נפל כל חולי עמך ישראל, ראה בתוך הגשעה, אלוהינו שבשמיים, שעה שבעתנו, שים שלום בינינו, שים שווה באמנותינו, אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן שבע בעולם, תן תלמוד עליך בעיתו בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לעם לפי הדם לשובע, אלוהינו שבשמיים, תיקון תפילתנו כתורת לפניך, אלוהינו שבשמיים, עשה עמנו אור לטובה, עשה עמנו אור לישועה, עשה עמנו עוד לרחמים, ירוסו לנו ויבושו, יחזו אויבינו ויקרנו כי אתה אדוני עזרתנו, וניחמתנו, ולא גזע רחם תזכור, ולא גזע אהבה תזכור, ולא גזע עקדה תזכור, ולא גזע שימו תזכור, הבט לברית, ואל דבר בריתך איתנו, ענו בטוב העונה הזאת. עננו אבינו, עננו בוראנו, עננו גואלנו, עלינו דורשנו, עלינו הוד והדל, עלינו ודיג ונחמות, עלינו זר וישר, עלינו חי וקיים, עלינו טהור העיניים, עלינו יושב שמיים, עלינו כביר כוח, עלינו לוהל חפץ ברשע, עלינו מלך מלכי המלכים, עלינו נורא ונשגב, עלינו סומך נופלים, עלינו עוזר דלים, עלינו פודה ומציל, עלינו צדיק ומצדיק, עלינו קרוב לחוק רב באמת, עלינו רב ונישא, עלינו שורש יחקים, עלינו, עלינו תומך תמימים, עלינו, עלינו, אלוהי אברהם, עלינו, עלינו, ופחד יצחק, עלינו, עננו אביר יעקב עננו עננו מגן דוד עננו עננו העונה בעת רצון עננו עננו העונה בעת צרה, עננו, עננו, העונה בעת רחמים, עננו, עננו, אלוהי המרכבה, עננו, חדנו לפניך, רחם עלינו, אדון הסליחות, בוחן לבבות, גולה עמוקות, דובר צדקות, חדנו לפניך, רחם עלינו, הדור בנפלאות, ותיק בנחמות, זוכר ברית האבות,
חוקר כליות, חטאנו לפניך, רחם עלינו, מלא זכיות, נורא תהילות, סולח עוונות, עונה בעת צרות, חטאנו לפניך, רחם עלינו, פועל ישועות, צופה עתידות, קורא הדורות, רוכב ערבות, שומע תפילות, תמים דעות, חטאנו לפניך, רחם עלינו. אל רחום שמך, אל חנון שמך, אל אל רבי שמך, מלא רחם שמך, בנו נקרא שמך, אדוני עשה למה שמך, אל רחום שמך, אל חנון שמך, ראה בעוני עמך, רחם על עולמך, אל אדיר שמך, אל ברוך שמך, אל גדול שמך, אל דגול שמך, ראה בעוני עמך, רחם על עולמך, אל הדור שמך, אל ותיק שמך, אל זכאי שמך, אל חונה שמך, ראה בעוני עמך, רחם על עולמך, אל טהור שמך, אל יחיד שמך, אל כביר שמך, אל לעד שמך, ראה בעוני עמך, רחם על עולמך, אל מלך שמך, אל הנורא שמך, אל סומך שמך, אל עוזר שמך, ראה בעוני עמך, רחם על עולמך, אל פודה שמך, אל צדיק שמך, אל קדוש שמך, אל רחמן שמך, ראה בעוני עמך, רחם על עולמך, אל שדי שמך, אל שומר שמך, אל תומך שמך, אל תמים שמך, ראה בעוני עמך, רחם על עולמך. אדוני חוננו והקימנו, בספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני אור פניך היום נשא עלינו, בספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני ביום ישועת הבשרנו ורחמנו, ספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני גלגל המון רחמך עלינו, בספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני ימונה רחמך עלינו, בספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני יקח אותם על היום ושימנו, בספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני ריבה ריבנו ורחם לוחמנו, בספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני מלך אל עמנו ועד ממנו, בספר חיים זוכרנו וכותבנו. אדוני יעשה למען שמך חוסה ישראל עמך, אדוני יעשה למען נזרעתם ימיך וחוסה ישראל עמך. אדוני עשה למען יעקד עולמך, חוסה על ישראל עמך. אדוני עשה למען נענה וסולם ממרומך, וחוסה על ישראל עמך. אדוני עשה למען נאמן וכל ביתך, וחוסה על ישראל עמך. אדוני עשה למען כן בורך ותומך, חוסה על ישראל עמך. אדוני עשה למען אסיר צדיקך, וחוסה על ישראל עמך. אדוני עשה למען נעים זמירותיך, וחוסה ישראל עמך. אדוני עשה למען זכקיני לשמך, וחוסה ישראל עמך. אדוני עשה למען מלך בן הבית לשמך, וחוסה ישראל עמך. אדוני עשה למען הלוגים וצרופים על יעוד קדושת שמך, וחוסה ישראל עמך. אדוני עשה למען שמך וחוסה על ישראל עמך. עשה למען שמך,
עשה למען עמיתך, עשה למען בריתך, עשה למען גודלך, עשה למען דתך, עשה למען הדרך, עשה למען ויעודך, עשה למען זכרך, עשה למען חסדך, עשה למען טובך, עשה למען יושרך, עשה למען כבודך, עשה למען לימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען יצחק, עשה למען סודך, עשה למען עוזך, עשה למען פארך, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען... עשה למען משה ואהרון, עשה למען דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודך, עשה למען חורבן ביתך, עשה למען שמימותך עליך, עשה למען ישראל העניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השבויים בצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונקי שדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען ינחושי בית רבן, שלא חטאו, עשה למענכם ולמעננו, עשה למענך בהושיענו, הושיענו ובענו בחוביתנו כי תהילתנו, עתה. דענה לעניי, עננן, דענה לעשיכי, עננן, דענה לדברי ליבה, עננן. דעלי שמני דעתה, עננן, דעלי מגיחי רוחה, עננן, דעני לה ברבי ובעל המוריה, עננן, דעני לשחק על גבי מטבחה, עננן, דעני ליעקב בבית אל, עננן, דעני ליוסף בבית אסירי, עננן, דעני למשה באבותינו על ים סוף, עננן, דעני לאהרון במחתה, עננן, דעני לפנחס בשיטים, עננן, דעני ליהושע בגלגל, עננן, דעני לעלי ברמה, עננן, דעני לשמואל במצפה, עננן, דעני לדוד ולשלמה ולא בירושלים, עננן, דעני לאליהו בהר הכרמל, עננן, דעני לאלישע ביריחו, עננן, דעני לחזקיהו בחלותו, עננן, דעני ליונה בעיית דרה, עננן, דענה לחנניה מישאל ועזריה בגואתון ונורא יקידתה, עננן, דענה לדניאל בגובה דעריה בתה, עננן, דענה לצדיק יחסידי דמיד וכל הרבה דר, עננן, חמנה עננן, חמנה שזים, חמנה פרוך, חמנה דין מלא רחמים רחם עלנה, ועל כל אנשי ביתנה ועל כל ישראל החנה, וחשוכה נורא בקינה בדין שמח. רבה יא שמע עליונך המחלים פניך אבינו לבניך אל תעלם אוזניך יא העמים מעמקים יקראו מרוב מצוקים אל נא תשיב אמרכם, היום מלבניך, הבותם ועוונם, וחבר ובי זדונם, ואם לא תעשה למענם, עשה צורי למעניך, ומחה היום חובם. ורצחם הושעני בם, ולך תכין ליבם, וגם תקשיב אוזניך, יא שמע עליונך, המחלים פניך, אבינו לבניך, אל תעלם אוזניך. דמעת פניהם תשעה, ותאסוף עדר תועה, ותקים לך רועה, פקוד בטוב צונך, הולך בדרך נכוחה, תבשר היום סליחה, ובתפילת השחר,
هاتي محنيخا يا شمع ابيونيخا ها محلم بانيخا أبينو لبنيخا ألد علي موزنيخا إما فيس روبا عقين أويل شكين يمريكين ألنانو بداكي عالكين יש לנו אב זקן, פנים לא תכיר, וצדקו לפניך נזכיר, קח נא בן יקיר, ונמצא דמו על קיר, אל הנער להקדישו בנפשו, כשורה בנפשו, עתרו בעצים ואישו, נזר אלוהיו על ראשו יחיד וקל קצבי ענה ואמר רבי הנה עד בעצים נביא ותשורה אין להביא מילים השיבו מלהביא לו ויען ויאמר לו בני אלוהים יראה לו ויודע אדוני את אשר לו במזבדך שניהם נזהרים ואחריך לא מהררים חשוב והלכו נמהרים על אחד הערים ראו את תלולה, מיהרו עצי עולה, יחד באהבה כלולה, ישרו בערבה מסילה. ראה יחיד, כי הוא עשינם, לאורו מנוסה, אבי אותי רכבת עשה, לא דעמון ולא תחסה. ביחפת ונחשוף לבבי לא לחשוף אם תמנעי ניסוף חבש בדי אליו יסוף ידיו ורגליו עקד וחרבו עליו בקד לסומו על העצים שקד ויש על המזבח תוקד צוואר פשט מאליו באביב ניגש אליו לשחרתו לשם בעליו בני אדוני ניצב עליו חקור את כל אשר עשה האב על בנו לא חסה וליבו אל כפיים נשא וירא אלוהים את כל אשר עשה קרא מרחם ישחר תמור מלכה נבחר והנה היל אחר ועשה אל תאחר חליפי אזכרתו תיקון כהכתרתו ותעלה לך תמרתו והיה הוא תמורתו זיכרון לפניך בשחת לעד בספר יוחק ברית עולם בל יומחק את אברהם ואת יצחק קוראיך באים לקוד בצרה עקדה תשקוד בצונך ברחמים תבקוד פני הצון אל עקוד עוררה גבורתך להקיס את דמים למענך תבדי חרדים מדמים להמשיך רחמך ועשתך משמי מרומים
אל מלך יושב על כיסא רחמים, אל מלך יושב על כיסא רחמים, ומתנהג בחסידות, מוחל עוונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מביא מעילה לחטאים, וסליחה לפושעים, עודד קודם כל בשר ורוח, לא חרעתם להם גומל אל. הורתנו לומר מידות של ראש עשרה, זכור לנו היום בריא ראש עשרה. כמו שהודעת לעם מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני. אדוני, אל רחום וחנון, אל כפיים ורב חסד אמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון הפשע וחטא ונקה, צלחת לעוון חטאתנו ונחלתנו. בזוכרי על משכבי, זדון ליבי ואשמיו, אקומה ואבואה, אל בית אלוהי ואדומיו, ואומר בנושאי העין, בתחנוני אלי שמה, וניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו, לך אלי צורחני, מנוסתי בצרתי, בך סברי ותקוותי, יעלותי בגלותי, לך כל משאלות ליבי, ונגדך כל תאוותי, פדי עבד לך סועק, מיד רודיו וקמה, וניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו, ענני אדוני ענני, בקוראי מן המצר, ויוודע בעמים, כי ידך לא תקצר, ואל תבזה עין ותעני, צועק מתגרת צר, אשר פשע ולך מודה, ומתוודה על עלומיו, ניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו, מה יתאונן ויאמר, מה ידבר ויצטדק, יציר חומר אשר תשום, גביעתו כאבק דק, מה ייתן לך האדם, כי רשע וחיצדק, הלא מילב ומפעליו, כתובים בספר ימה, וניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו, בעוד הלילה לך קמו, עבדיך במהללם, זכות אבות להם תזכור, ואל תפן למעללם, חנה עדתך כי מקדם, קדוש יעקב גואלם, והנה שאה אל עושה, השלום במרומם, ניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו, לדוד אליך אדוני נפשי אשא. אלוהי בך בתהילים, הדרכני רמידה ולמדני, כי אתה אלוהי שעוד רק גבית כל יום זכור רחמך, אדוני, וחסדי הרים עולמימה, חתון נורא יושעיה תזכור, כי חזיך זכור לי אתה, למען טובך, אדוני, טוב וישר, אדוני, על כן יורה חטאים בדרך, ידרך ענבים במשפט, וילמד ענבים דרכו, כל אורחות, אדוני, חסד ואמת, לנוצרי בריתו ועדותיו, למען שמך, אדוני, וסלחת לעווני כי רבו, מזה הישרי אדוני, יורנו בדרך יבחר, נפשו בטוב תלין, וזרעו ירש ארץ, סוד אדוני לרעב, ובריתו להודיעם, עיניי תמיד אל אדוני, כי הוא יוצא מרשת רגלי, פנה אליי וחונני, כי החיל ועני אני, צלות לבבי ינחיבו, ממצוקותי יוציאני,
רעוני ועמלי, וזה לכל חדדי, ראה אוהבי כי רבו, וזינת חמאס נעוני, שמרה נפשי והצילני, אל אמוש כי חסידי בך, תום ויושר יצרוני, כי חיוויתיך, פדל אלוהים את ישראל, מכל צרותיו, בואי דמדם מכל עוונותיו, אדוני ישראל, שוב מחרון אפיך, וינחם על הרעה לעמך, שוב מחרון אפיך, וינחם על הרעה לעמך, עד יסוף אדוני עד מאוד, ועל העד נמול עוון, אין הבן עמך כולנו, עד ינעשה מר שמך, ועד נבל כיסא כבודיך, זכור, על דפי בריתך איתנו, ומחרונים לנו בנו, אדוני עשה למר שמך, כי רבו מלכות לך חתנו, אדום עושה לך לנו, עם השמנו כתולה עדים, אדוני תמונו חבר התקדים, למחניו מוצל מכסדים, גיברתו בעמק הסידים, אדו, זכור היום לנו, כי רבו משפטנו לך חתנו, אדום עושה לך לנו, עם חתנו והרבינו לצון, אדוני גלה לנו עד רצון, למען דגול אני עקד כצון, והיינו שעד כופרו לרצון, עקדתו, זכור היום לנו, כי רבו משפטנו לך חתנו, אדום עושה לך לנו, אם יבינו בשבע עבירה, אדוני יתרצה ועתירה, למען אדם חזה סולם, ויירה, ולנו יבקרו הנורא, תומתו, זכור היום לנו, כי רבו משפטנו לך חתנו, אדום עושה לך לנו, אתנו לחלות. פניך כי חסד ואמת יקדמו, פניך נעל תבישנו, נעל תשיבנו רחם מלא, פניך סלח לנו, ושלח לנו ישועה ורחמים. ממעונך אתנו לבקש ממך כפרה איום ונורא משגב לעיתות בצרה תחיינו תחוננו ושמך נקרא סלח לנו ושלח לנו ישועה ורחמים ממעונך מרנד ישמיה לאח מתחננן יעבדה מתחנן לברי אבלן ניבה לדי עובדה ולדלכה מלחמה מרנד ישמיה לאח מתחננן כמח ימיה מתחנן למרי כל אהון בעיני שביה בחזם את ברכין ואמר בן ישראל מזרותינו ודח חנונים הרי ממינר ויצא בו גנח סברה דחיה ומתיה מתרצה ברחמים ומתפס בחנונים התרצה והתבייס לעמני ומדולדל פרוקן את המעלמה משת זבן עדים מן הקדמין פרוק יעקום על הרחיקה והזיג זרעי מהרעה דשימיה מחי ומסי ממית ומחי מסיג משאו לחי עלמה ברק על חטא אבוי לקה אבוי דחייס עשה לי חווה עבדה דמרין ונפים בקולה למרתאים בקול הרי ונבוכלה חנן וחתנה נקמה חרביה נפשין בגידין ומרדין העבדה חנן ומרדנה נקמה חבביסתה ושביה ובמנחיותה בבעו מינה במקו מינה ורחמה דין וישין רחם על נפשין עשה לחבין די תקפו על הנעדלה נבא גמירה בשיביה מחה ומעשה ממית ומחה מסיג משאול לחיי עלמה רחמים משותים וחיים טובים ביקשנו ממך כי רבים רחמים וכל חיים מעים בך צדקה וחסד על מה שמיך אנא אדוני אלינו לאבותינו עשינו ובאתנו ומוקירי כל חמך ישראל בכל מקום שהם דבר וחרב ורעב ושבי וביזה ומשחית ומגפה וסדה וצערה וחולים רעים וצער מעמך אליך אדוני נשאתי עיני שמע כל תחנוני כגודל חסדך בשמך בטחתי
וכפי שיטחתי דברים לקחתי, ובתי עדיך גברו יגונותי, וירבו אנוחותי ככל עוונותי, שתה לנגדך דלפה מתוגה, נפשי ענוגה וחלץ מדאגה, נפל עבדך עבר חטאתי, אלוהי ישועתי וכבד דמעתי, שימה בנותיך וברוק אזרחם, זוכה ונחם ושמח ונחם, נפל עבדיך זכור עוני ומרודי, לענה מעודי, עד מתי לנגדי תחדד עדך, חרפו נצורריי, אויביי ושורריי, הקשב נא אמריי בבואי בפחדך. פעמנו נזדים, פחים ופצודים, ובהם נלכדים פעמי ידידך. ישימוני מצודים, ושחר בי מעידים, בעלו נזדים צור בלעדך. כבוד חכה לצור, לעמזו ועצור, ותוכה נצור תנה לשרידך. לחוצים ברוב דוחק, במה תרחק, זכור אברהם ליצחק, ולישראל עבדך. מרומים מרומים, רחם על עגומים, ועל זרע רחומים, ילידי ידידך נואקים בבור גלות, בחסם ויילוד, וערם משפלות. גזע חסידך סובלי עול תצאל, ואויביהם תבהל, וכקדם תנהל, דגלי גדודך ענת עתירתם, סמוכת נפילתם, והשב את שבותם, מאפסי חרדך פדעם לך אומר, וכאילם דומה בגלות זכמה, סבעו נדודך צדיק במפעלות, לך נדכנו עלילות, דלנו ממצולות, למען חסדך קבץ מפוזרים, וחבלי צר סגורים, בלעום עזרים שרפו מועדך, רחומי למשען לעם רבי לעם, ועשינה למען שלושת עבדיך, שעדיין נשגבת בכל אשר פעלת, כי צדיק אתה וצדק מעדיך. תכפר עווני כי סברי בחמל, כי בכונן את דרכי, אלוהי לעובדיך תשעל תפילתי, ולשיח רינתי, כי אתה תגבתי, ומילוי עידך אליך אדוני. נשאתי עיני שם הכל תחנוני, כגודל חסדך. אבינו אבא רחמן, הושיע לנו ברך שמך אלינו לאבותינו, הושיע לנו ברך שמך בצלנו קראנוך, והושיע לנו ברך שמך גלגל עלינו מון רחמך, והושיע לנו ברך שמך
דרש נורא ימצא לנו, ברוך שם למה השמך, העתר לנו היום וכל יום ויום מתפילתנו, ברוך שם למה השמך, ואל תבישנו מסברנו, ברוך שם למה השמך, זוכרנו זירותו מלפניך, ברוך שם למה השמך, חוז ורחם עלינו, ברוך שם למה השמך, תארנו מתרומות עווננו, ברוך שם למה השמך, יהיה אמונה לחברה עלינו, ברוך שם למה השמך, חמור על עמך, ורחם על נחלתך, חוסנה קרב חמך, חולנו מלכנו ועלינו, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו, אין לנו אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו, אם אדמנו פועל, אבינו אתה, ואם אירענו מעל, אין לנו אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו, אם גמר פשענו, אבינו אתה, עד עצור נשענו, אין לנו אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו, אם ירבינו עומר, אבינו אתה, זכור כי אנחנו חומר, אין לנו אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו, אם לרחתנו, אבינו אתה, אדום סלחננו, אין לנו אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו. לך פרסנו שעל, אבינו אתה, המציא לנו תעל, אין לנו אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו. חושב אל המשיח, אבינו אתה, וציץ יש חטפריח, אין לנו אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו. אבינו מלכנו אבינו אתה, אבינו מלכנו אבינו אתה, אבינו מלכנו רחם עלינו. אבינו מלכנו אבינו אתה, אבינו מלכנו מלך אל אתה, אבינו מלכנו רחם עלינו, אבינו מלכנו חוננו ואנו כן מעשיים, עשה עמנו חסד, עמנו חסד גדול והושיענו, ואנחנו נדע מה נעשה, כי עליך עינינו, זכור רחמך אדוני, וחסדך כמו עולם ימי חסדך אדוני עלינו, כאשר יחלנו לך, על תזכורנו עוונות ראשונים, מהר קדמנו רחמך כי דלון מאוד, עזרנו בשם אדוני, עושה שמיים וארץ, חוננו אדוני חוננו, כי רע סברנו בוז, ברוגז החיים לזכור, ברוגז החקדה עבד לזכור, ברוגז החקדה לזכור, ברוגז שם לזכור, אדוני הושיע, המלך היום קוראנו, כי ידעי צרנו זכו, כי יפה אנחנו, עוזרנו לב שמר דבר גמור, שמר רבצת דבר רבה על חטותינו, למה שמך, שומר ישראל, שמור אשר ידי ישראל, ועל יובד ישראל, לאומרים בכל יום, שמר ישראל, שומר גוי אחד, שמור אשר ידי גוי אחד, ועל יובד גוי אחד, האומרים בכל יום, אדוני אלינו אדוני אחד, שומר גוי קדוש, שמור אשר ידי גוי קדוש, ועל יובד גוי קדוש, אומרים בכל יום, קדוש קדוש קדוש, שומר גוי רבה, שמור אשר ידי גוי רבה, ועל יובד גוי רבה, אומרים בכל יום, אמן ישמר רבה, תענו ותעטרו ברחמים מן השמיים, תקובל צעקתכם, תשמע תפילתכם ברצון ויענה כל עתידכם, ויקיים בכם בכך שכתוב אדוני לא יבוא דיכם ושמע לכם דיכם אלף פעמים, דבר אתכם כתיב עליכם ויכתוב ספר חילונים וכן יהיה רצון, ונאמר אמן, שיר המעלות, ממעמקים כידיך אדוני, אדוני שמע בקולי תהנה עודך קשובו לכל תחנוני, עם עוונות לדמויה, אדוני ויעמוד כי מכרה סליחה למעט דברי, כבדי אדוני כבד הנפשי, אמרו לנפשי אדוני שומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אדוני, כי אם אדוני החסד והעבוד הזה מכל עוונותיו, חון את החון על בניך, לעכשווים ובפחד לפניך, ניצבים יראים, עדי קראו לדין כי על כן באו, נירבים זכור תזכור רחמים, יום הדין אפר כעס וזה
עת הדין לרעך ולחושבי שמך המה יולי על מדין קרב לי שנד גואל ופדני על ממנו חודל תנחני וזכור לי זכור אשתם על ליבך קח אותם שימני מעוונות תשמור לי למסר צורי גואלי איך אעשה לא אוכל שאת עלי אבל רוע מפעלה למנצח על הילד השחר שתהיה לנו שנה טובה. Prayers will be received willingly by Hashem, and we have a wonderful, beautiful year. תזכו לשנים רבות.